אני עדיין מתלבט אם לעשות עדיין, למרות שאני אוהב את הקבוצה והכל. אתה לא בדעת שמנוי עושים בכל מקרה, כי זה עניין של אהדה, ועניין של קבוצה לא מחליפים, ועניין של מסורת. אתה אומר, אני בודק קודם כל מה מוכרים לי, ואז אני אחליט אם אני עושה או לא עושה. תודה רבה, בוא אני אעשה איתך דיל. תקנה מנוי, אני מבטיח לך שיהיה טוב, אם לא יהיה טוב, אני אחזיר לך את הכסף של המנוי בסוף העונה. בשיא הרצינות, אני אומר לך, אתה תהנה, אתה תהנה, אני אומר לך שהשנה למכבי חיפה תהיה קבוצה ענקית. ואני מתחייב במה שאני אומר לך, תקנה מנוי, לאיזה יציאה שאתה רוצה. אני רוצה לשאול אותו בשאלה אחרת, רגע. לכסף וגם לזהב. אם לא תהיה מרוצה, בסוף העונה תבוא, אני אחזיר לך את הכסף. רגע, יש דיל?